האולפן הפתוח, לילה טוב, חג שמח ירושלים. בדיוק לפני שהתחיל השידור כמה דקות, יצאתי החוצה וראיתי את השלג שאני זוכר מהילדות, את הפתיתים מתחילים לרדת אט אט ואת השקט. ואז ידעתי שבאמת יש סיכוי שהשלג הזה יתפס ואולי באמת מחר נקום לבוקר מושלג ולבן, האולפן הפתוח לצידי, מוטי קסטל היקר, כתב ערוץ 20. ערב טוב, אתה גם טיילת כאן בזמן האחרון, היית בעיריית ירושלים, היית ברחובות העיר, מה ראית? נכון, וגם אם אנחנו כבר מדברים על השלג היפה הזה, גם צריך להזהיר את האנשים שנמצאים בחוץ, גם לנסוע בזהירות ובאיטיות, כי במהלך חזרתי לכאן, רכב אחד החליק, ופגע בי, אז צריך מאוד להיזהר בזה. מסוכן, בקטנה, מסוכן. אבל בהחלט העירייה ערוכה, 300 מפלסות שלג ברחבי העיר, כבר כרגע מפלסות את הדרכים החסומות, וגם המוקד העירייה זמין לכל בעיה וצורך שמתעורר, וכמובן העירייה דאגה גם לדרי הרחוב, לחימום וכדומה. אגב, לא רק בירושלים, גם בערי הצפון וגם בשומרון, בגושי ציון, אנחנו יודעים ששם דואגים, וגם לא רק לתושבים, גם לכל הנוהגים, יש עכשיו המלצה לא לצאת. מי שלא חייב לצאת עם הרכב, פשוט שלא יעשה זאת, ומי שכן, עדיף לעשות את זה ברכבים שמיועדים לנסיעה בשלג, ולא ברכבים פרטיים רגילים, כי זה באמת מסוכן. אז אתם הצופים, היום בתוכנית הזאת, כמה שיותר אנחנו רוצים להקריא את התגובות שלכם, את השאלות שלכם, כדי שבאמת ככה נוכל לדעת מה מעניין אתכם ולענות לכם במידת האפשר על כל השאלות והדברים הנוספים שמעניינים אתכם. מיד יהיה איתנו גם חבר הכנסת ניסים וטורי מהליכוד שגר ברמת הגולן המושלגת יותר מירושלים. הוא כבר נמצא איתנו, חברים? עדיין לא. אז תכף הוא יהיה. מוטי, אני רוצה ככה לפתוח איתך את הנושא הראשון לפני ככה שהצטברו עוד תגובות מצופינו היקרים. החזרת השבויה מסוריה, ערב הותר לפרסום, שנמצאת צעירה ישראלית שחצתה דרך מעבר קונטרה. אני פחות רוצה להתעסק ברכילות ובכל השמועות שטוענים למצב הרפואי, המצב הנפשי, לכל העבר. אני רוצה להתייחס לסוגיית החזרת שבויים ונעדרים, פדיון שבויים. מה דעתך? תראה, אין ספק, מדינת ישראל שמה את הבנים ואת הבנות שלה בראש סדר העדיפויות. ערך החיים הוא ערך עליון, ולכן היא עושה את מרב המאמצים תמיד להשיב את השבויים. אבל בשנים האחרונות, כמה שהעניין הזה כואב, וכמו שאמרת, לא משנה הסיבה, בין אם אותו אדם חצה בעצמו, או בין אם הוא נפל בשבי, לדעתי, אי אפשר לשים את מדינת ישראל כבת ערובה בשביל בן ערובה אחר. כלומר, אני חושב שאם תשאל היום את החיילים, אפילו את חיילי צה"ל, הרוב המוחלט יגיד לך שככל והוא היה נופל בשבי, הדם שלו לא סמוק יותר מדמם של הרבים אחרים שעלולים חס וחלילה להיפגע בעסקאות שבויים. Yeah. וראינו כבר בעסקת שליט ששוחררו מחבלים רוצחים עם דם על הידיים. ולאחר מכן שבו לפעילות טרור, נכון. ונרצחו בעקבות אותה עסקה. נכון, נכון. הרבה מאוד אנשים. אז האם החזרת שבויים היא בכל מחיר? לטעמי, התשובה כן, היא לא. אני מסכים איתך, וגם מיד לאחר הרעיון עם ניסים וטורי, אני גם אתן לך כמה פרטים על חילופי שבויים, שיעניינו גם אותך וגם את הצופים, אבל כעת ניסים וטורי, חבר הכנסת מהליכוד, נמצא ברמת הגולן, אנחנו נאמר לו שלום, שים לב מוטי, לכמות השלג שנמצאת סביבו, אני מקנה בך, חבר הכנסת וטורי. יעשה סיבוב. אתם רואים מה קורה פה? הכל לבן. יצאתי רק לכבודכם, לכבוד ערוץ 20, יצאתי החוצה. כן, ללא ספק. אז בוא מתספר לנו קצת על הימים, יותר נכון על היממה האחרונה שעברה על תושבי הצפון. הבנתי שגם אצלכם צה"ל ביקש שלא לצאת מהבתים, הפעם לא מסיבה ביטחונית, אלא עקב מזג האוויר. כן, קיבלנו הודעה שהכבישים חסומים כאן, מחוץ ליישוב. כמו שאתם רואים, זה כביש כאן, איפה שנמצא, נמצא לזה כביש. הכל לבן. שממש, רואים מלא שלג. רואים, לא יפה, ניתן יפה. לנסוע, יש כאלה שניסו לנסוע ונתקעו. תשמע, זה מטורף, זה יפה מאוד. אני נמצא כרגע בסופת שלגים, בשיא שלה כנראה. כן. לא יודע אם אתם מצליחים לראות את הפתיתים של השלג. כן. יום חג לילדים, ובכל זאת אנחנו ננצל את זה שאתה חבר כנסת, ונשאל אותך על כמה שאלות מסדר היום. היום
בוועדה, ועדת הבחירות, למעשה פסלו את אבתיסאם, שבהצבעה הזאת נציגי הליכוד הצביעו בעד, אבל בפסילת הרשימה המשותפת בחברים תומכי טרור, פשוט נמנעתם, או יותר נכון לא הגעתם. מדוע? אני לא בוועדה, אז אני לא מצוי בפרטים, אבל אני מבין, תשמע, חבל להגיע גם כן, כי בסוף בית המשפט העליון עושה את העבודה. זהו, אנחנו חוגגים שלג פה. חבר הכנסת וטור, אם זה היה תלוי בך, אתה היית פוסל את הרשימה המשותפת, היית מצביע בעד? כן. מדוע? כי, תשמע, אני חושב שהם לא מייצגים את הציבור הערבי, אמרתי את זה גם מעל בימת הכנסת. הציבור הערבי היום מקבל בעצם, גם ראש הממשלה, אנחנו יודעים שנתן יותר לציבור הערבי מאשר כל ממשלות ישראל ביחד. גם בהשקעה ב-15 מיליארד שקלים, גם 9 תחנות משטרה. אני לא יודע אם אתם רואים, אבל אני מדבר, והשאלה נכנסתי לפה. כן, לא ספק, אנחנו לא נקשה עליך יותר מדי. רק חשוב לי לשאול אותך, אם אתה מודאג מהסקרים האחרונים שמנבאים לליכוד בין 28-29 מנדטים? לא, לא מודאג, כי תמיד אנחנו בסוף, תשים לב, כל סקר תוסיף לו עוד 5-6 מנדטים, שם אנחנו נמצאים בערך. הסקרים שאנחנו רואים במהלך מערכת בחירות, זה משתנה תמיד לטובתנו בסוף. מה מפלגת הליכוד מתכנן מבחינת קמפיין בחודש האחרון? יש הפתעות נוספות בקנה? יהיה תמיד, תשמע, אנחנו, הקמפיין הכי טוב שלנו זה ראש הממשלה שעושה ימים ולילות למען עם ישראל. אנחנו רואים את זה בחיסונים, אני קורא בהזדמנות זאת לכולם ללכת להתחסן. עזבו פוליטיקה, גם אם זה נראה שמישהו ירוויח מזה טוב שאנשים יתחסנו ונצא כבר מהקורונה. כן, ללא ספק צריך לצאת מהקורונה. מוטי קסטי, יש לך גם שאלה לחבר הכנסת וטורי. קודם כל, לחבר הכנסת וטורי, ברכות. אנחנו מכירים שכבר הימים, לא יצא לי לברך אותך עדיין, אז ברכות ובהצלחה. אני רואה את השלג שנכנס לך לפה, אז אני רק אאחל לך בהצלחה. הצלחה גדולה. תודה, תודה. חבר הכנסת ניסים וטורי מרמת הגולן, מארצנו היפה. והמושלגת, כרגע יותר מירושלים, ויש מצב שעד הבוקר, אולי אנחנו ככה נצליח לפחות להשוות את תוצאת השלג ורף הסנטימטרים שהצטברו על הקרקע. שיהיה לך לילה טוב ושקט. תודה רבה לכם, לילה טוב. מוטי, אנחנו נחזור לעניין השבועים והנהדרים. אתה אמרת שחלק מהם חוזרים לעסוק בטרור, אז בוא נתן לך את הנתון הבא. 11 נרצחים יהודים, חפים מפשע, נרצחו על ידי משוחררי עסקת שליט. כ-50% על פי נתוני השבק שבו לעסוק בפעילות טרור. אוקיי, אנחנו מדברים על 1,107, אם אני לא טועה, ששוחררו באותה עסקה ביזיונית. כמעט מחצית מהם, אנחנו מדברים על כ-500, לכל הפחות, חזרו לעסוק בטרור. עכשיו, נשאלת שאלה, קשה. האם חייל שנשבע בטקס ההשבעה שלו בצבא הגנה לישראל, אני אקריב את חיי ואגן אף בחירוף נפש, יודע שכנראה ויש סיכוי לצערנו שהוא לא יחזור משדה הקרב, האם חייו שווים יותר מחיי אלה שנמצאים בישראל, חפים מפשע, אזרחים או לאו אזרחים, כוחות ביטחון, לא כוחות ביטחון, האם החיים שלו בשביל החופש שלו שווים יותר מחייהם של אזרחים שלא נפלו בשבי? ויתרה מכך, שאלה נוספת, ואני גם מקשה עליך ואני אשמח לשמוע אותך, האם לא צריך למצות את האופציה הצבאית גם במחיר של סיכון הכוחות המחלצים, כמו שעשינו בעבר? תראה, לגבי השאלה הראשונה כבר אמרתי, אני מסכים איתך לחלוטין. אני חושב שאם תשאל את החיילים עצמם, הם יגידו לך, כמו שאמרת, כשאנחנו נשבעים להגן על המולדת, זה כולל חס וחלילה לא לחזור משדה הקרב, וכאשר נופלים בשבי, עם כל ה... באמת, זה מזעזע, אפשר להקל ראש בזה, עדיין מדינת ישראל לא יכולה להיות בת ערובה. אם אתה זוכר מה היה בעסקת שליט, עשו פה קמפיין מטורף, הכיסא הריק, מסעדות, עניינים, וכך נוצר מצב שבעצם מדינת ישראל, כאילו קמפיין לאומי ששיתק את המדינה. אני לא חושב שצריך לחכות חס וחלילה למקרה שיפלו שבועים או נהדרים, לצערנו יש לנו גם כרגע, אבל אני אומר, צריכה מדינת ישראל לשבת ולהחליט על קו אחיד. נאמר, ואנחנו עושים עסקת חילופי שבועים, אחד תמורת אחד,
אין ספק שערך חיי אדם וישראלים ויהודים בוודאי שווים לנו כל מחיר, אבל עדיין. כן, כן. בערב הזה אני רוצה להזכיר בהקשר הזה את ראש הממשלה יצחק רבין, זכרו לברכה, שהוא בשתי עסקאות, סליחה, יותר יכול, בשתי אירועי חטיפה, גם במבצע אנטבה, אולי אירוע החטיפה הגדול ביותר שאני זוכר, ודאי של מדינת ישראל, וגם באירוע נחשון וקסמן, מיצא את האופציה הצבאית עד תום. נכון. בקרב נחשון וקסמן, זה היה אירוע טרגי, שלצערנו גם נחשון וקסמן, זכרו לברכה, נרצח שם, וגם לוחם סיירת מטכ"ל שם, שפיקד על צוות, נהרג בפעולה. אבל גם במבצע אנטבה, יש לנו את יוני נתניהו, זכרו לברכה, ועוד מספר אזרחים שנהרגו שם. אבל אנחנו כן זוכרים לפחות את מבצע אנטבה כזיכרון חיובי, בכך שהצלחנו לעשות הבלתי יאומן ולחלץ במרחק של אלפי קילומטרים ישראלים, רק משום שהם ישראלים. זה משהו שאתה כן בעדו? תראה, בוודאי שאני בעדו, ואני מאמין שגם מדינת ישראל בעדו, אבל לא תמיד במקרה של שבועים או נהדרים, אתה יודע איך הם מוחזקים. אם אתה יודע על מקום בו הם מוחזקים, אני מאמין שמדינת ישראל ככל ויכולה לחלץ אותם, הייתה לוקחת את הסיכון, גם במחיר וחלילה איפלו, או מהכוח המחלץ או השבועים עצמם, היו עושים את הדבר הזה, אבל לדעתי, בכל הנוגע לפחות לדברים האחרונים, לא בטוח שיודעים איך אנו אותם אנשים, בפרט אם אנשים חצו בעצמם, איך תדע באיזה נקודה או מקום. מוטי, אז השאלות של הצופים שלנו ככה מתחילות להצטבר, ותראה מה אורית לוי כותבת לנו, היא אומרת, מצטערת על זאת שאלה רעה, מה ששאלתי אותך, שכחת שהמדינה מבטיחה לכל חייל שלא משאירים אותו מאחור. תענה לה ואחר כך אני אענה לה גם. אז אני אומר לאורית, אורית אמרנו, נכון? אורית לוי. אורית לוי היקרה, אנחנו לא משאירים את החיילים מאחור, אבל אני חושב שאם האויבים שלנו ידעו שיש מה שנקרא תג מחיר, לא נשחרר חיילים בכל מחיר עד רבה, לא נשחרר, סליחה, שבועים בכל מחיר עד רבה, הדבר הזה יכול להוריד את המוטיבציה של ארגוני הטרור לחטוף אנשים ולחטוף אזרחים או חיילים, כי כרגע הם יודעים שזה שווה להם. הם ישיגו תמורת חייל 1,000 אסירים, מחבלים, אז הם, יש להם מוטיבציה אדירה, אבל עד רבה ועד רבה, ככל מדינת ישראל תגיד, כמו אגב ארצות אחרות, שאומרות, אנחנו לא עושים מסע ומתן עם ארגוני טרור, אנחנו לא משחררים כן. הדבר, מחבלים, הדבר הזה, עד רבה, רק יועיל כן. ויצניח את ה... אורית, אני מסכים איתך לחלוטין, ואני רוצה גם להגדיל ולומר, בסופו של דבר, המדינה מבטיחה לאותו לוחם, שהיא לא תשאיר אותו מאחור. גם הלוחם מבטיח למדינה שהוא יגן עליה בכל מחיר. עכשיו, נשאלת כאן שאלה, אורית, אני שואל אותך ושואל גם את הצופים שלנו בבית. בסופו של דבר, האם יש חיי אדם השווים יותר מחיי אדם אחר? אני בטוח שרובכם טענו את התשובה השלילית. עכשיו, יותר מזה, בסופו של דבר יש את האופציה הצבאית שצריך למצות אותה עד תום. אני לגמרי מסכים עם כך, גם במחיר של סיכון הכוחות המשחררים. אבל יש גם את האופציה ההומניטרית. יש את האופציה ההומניטרית. למה בעזה יש חשמל? למה לעזה נכנס סחורה? למה ברצועת עזה יש סיוע הומניטרי מדי חודש שמדינת ישראל נותנת לו יד? למה מכניסים לטפל חולים? למה? כי אנחנו עם רופס, כי אנחנו עם שאוהב להתרפס בפני האויבים שלנו, בפני הגויים, בפני מי? עד שאורון שאול ועד שהדר גולדין לא חוזרים הביתה, עזה, כלא, סגור, המינימום יקבלו. מעבר לכך, כלום ושום דבר. אם זה היה קורה, אני מבטיח גם לאחורית וגם לנו הצופים היקרים, לשאר הצופים היקרים, שכנראה שאם כבר היו חוטפים גופות, היו מהר מהר מחזירים אותם. ויתרה מכך, לא הגיוני שמחזירים גופות של מחבלי חמאס. מחזירים גופות של מחבלי חמאס, והחמאס מחזיקים את שני הגופות של החיילים האמיצים שלנו שנפלו. אז בסופו של יום, יש כמה דרכים ללחוץ על האויבים שלנו, ואם לא לגרום להם לשחרר, זה לפחות לגרום להם לחיות בסבל הרבה יותר גדול ממה שהם חיים בו. מוטי, יש לך עוד משהו על הנושא הזה ספציפית, או שאנחנו יכולים לעבור כבר לנושא הבא? נראה לי שדי מיצינו את הנושא, בגדול אנחנו מסכימים על ה... רעיון עצמו, אבל אין ספק שכל אזרח שחוזר הביתה
זה דבר שמשמח. ו... כן, אז ראול אומר, רואים שאין לכם ילדים בצבא, אתה צודק, אין לנו ילדים בכלל, אני ומוטי רווקים, אבל אנחנו היינו בצבא. מוטי, אני לא זוכר מה תפקידך הצבאי, אבל אני יכול להגיד לך, איך? במגן דוד אדום. במגן דוד אדום, שזה לא פחות חשוב משירות צבאי, אבל אני יכול להגיד לך, ראול, אתה צודק. בסופו של דבר, אם כנראה היה לי ילד, מבחינתי, שאת כל המדינה יחזירו, העיקר שהוא יחזור, כן, אני אומר עם יד על הלב. אבל השאלה, אם אנחנו צריכים להקשיב לאבא אחד או לאמא אחת, או להקשיב למיליוני אבות ואימהות, שבסופו של דבר השחרור הוא זה שיכול לסכן את חיי הילדים שלהם. לא פחות חשוב. הפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה אנחנו עם עוד סוגיות. הסוגיה המשפטית שהיום מוטי ככה הרחבת עליה. מה יקרה בבחירות בעוד 34 ימים בלבד? עוד תמונות מהשלג שככה אני מבין שבמצפה רמון כבר ככה התכסתה גם בלבן. סוגיות ביטחוניות ועוד דברים מעניינים. תמשיכו לשאול בזמן הפרסומות. אל תלכו לשום מקום. האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו. מוטי קסטל עדיין איתי באולפן, ובדיוק ככה, במהלך הפסקת הפרסומות, אנחנו שמענו כאן את הצוות היקר שלנו שנמצא בקונטרול, אומר, שלג כבד יורד מחוץ לאולפן, כאן בירושלים, והבירה באמת מתכסה בלבן יפה, שהתגעגענו אליו שנים. ואז ביחד, מוטי, בואו נשתף את הצופים, על מה דיברנו? על כך, שעכשיו, בזמן הקור הזה, שאנחנו ככה עם מעילים ויוצאים לשנייה החוצה ונהנים, יש את חיילי צבא הגנה לישראל, שאתה יודע, גם בגבול הצפון כרגע יותר קר. אני הייתי בקו הזה בחורף, הם שוכבים במערבים, הם עושים פעילויות רגליות, הם בעמדות שמירה, הם כרגע עושים גם דברים שאנחנו לא יכולים לדבר ולספר עליהם תמיד, וזה לא משנה איזה ביגוד חם יש להם. יש רמה שקר לך, וחשוב להגיד, אנחנו נמצאים בצבא העם, זה לא שכירים. מה שיש לחיים שלנו בלב, את האמונה, אני מגן ושומר על ארץ ישראל. ואנחנו מכאן, מהאולפן, החם והממוזג, אומרים לכם, אנחנו גאים בכם, שהשם ישמור אתכם, והלוואי שכל האויבים שיבואו לפניכם, ייפלו לרגליכם. ומוטי. אמן, אמן, אני רק מוסיף על מה שאתה אומר, זה לא רק בשלג ובקרה, זה בכל תנאי מזג האוויר, בחום, ביום, בלילה, בכל שעה חיילי צה"ל עומדים, ואנחנו אוהבים אותם ומחבקים אותם. הנה השלג שממש כעת, פשוט, כאן מחוץ לאולפן ערוץ 20, אי אפשר לנהוג. אנחנו נגיד לכל האזרחים היקרים כרגע בשכונות ירושלים, זה לא מזג אוויר. שאפשר לנהוג בו עם הרכב, שימרו על עצמכם. נכון, ואני אומר לך שכשהגעתי לפה, אני שוב אומר, זה היה חוויה לא נחמדה בכלל. בדרך, עוד לפני שהשלג היה כמו שהוא נראה כרגע, אחת המכוניות החליקה, ניסה לבלום, אבל נכנס ברכב שלי, וזה לא נעים. כן. אז שימרו על עצמכם, סו באיטיות ובזהירות. נכון מאוד. עשינו גם אורות מעבבים, אם אפשר. בוא נעבור קצת לעניינים הפוליטיים, אני רואה ככה שזה... משהו שבוער פה בקרב הצופים שלנו, אנחנו נמצאים קצת יותר מחודש לבחירות, ויש שתי מגמות שאם אני יכול להעריך, כנראה שיקרו. לפיד התחזק על חשבון סער, הליכוד התחזק על חשבון ימינה. השאלה, לאן זה יוביל? לאחת משתי אופציות. האופציה הראשונה, לפיד, סער, בנט, ליברמן, מקימים ממשלה ביחד עם ארץ העבודה, וכנראה כחול לבן אם תעבור את אחוז החסימה, שזה בהחלט אופציה קיימת, חשוב להגיד את זה, לכל מי שחושב שבנט לא יעשה את זה, ועוד איך יעשה את זה. אבל אם הליכוד, להערכתי, תצליח לקחת מנדטים מבנט, ולהביא אותו ממצב של 11-12, מצב של 7-8, והיא מ-28-9 תעלה לאזור ה-33-4-5, אז כנראה שלא יהיה לבנט ברירה, והוא יבוא לממשלת ימין. אתה מסכים איתי? נכון מאוד. אני גם חושב שזו האופציה, באמת זה הכיוון שנראה יותר. כרגע, לפי החלוקה של המנדטים, אז אנחנו אומרים, הליכוד הוא בסביבות ה-28-29 מנדטים, אז אנחנו, יש לנו בערך 60 לכל גוש, נקרא לזה, לגוש רק לא ביבי ולגוש הימין. מוטי, סליחה שאני עוצר אותך. ראש הממשלה בנימין נתניהו שוחח הערב עם נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן,
על פי ההודעה שיוצאת כעת ממשרד ראש הממשלה, השיחה הייתה ידידותית וחמה ביותר ונמשכה כשעה. שני המנהיגים ציינו את הקשר האישי רב השנים ביניהם, ואמרו שיפעלו יחד להמשך חיזוק הברית האיתנה בין ישראל, לארצות הברית. הנשיא ביידן וראש הממשלה נתניהו דנו בהמשך קידום הסכמי השלום באיום האיראני ובאתגרי האזור, וסיכמו על המשך הידברות ביניהם. כמו כן, הנשיא בירך את ראש הממשלה על מנהיגותו במאבק בקורונה, והשניים החליפו דעות על דרכי ההתמודדות עם המגפה. זה רק מתחבר למה שאמרנו קודם, גם הנושא שהנשיא ביידן לא שוחח עם ראש הממשלה נתניהו, זה עובדה ששימשה את מתנגדי נתניהו בימים האחרונים, ובכלל בתקופה האחרונה לומר, תראו, יש קרע בין המנהיגים, אבל אני חושב שגם במבחן הזה, וככל ונתקרב לבחירות, אז אנשים רואים בסוף, גם מי שעמד מול אובמה במשך 8 שנים, היה ראש הממשלה בנימין נתניהו, והוא יודע לקחת את הדברים האלו ולמנף אותם במיוחד בימים הסמוכים לבחירות, ולכן אני צופה שהמגמה תשתנה. אגב, כן. גם 28 מנדטים למפלגה, זה דבר חסר תקדים בעיניי, אנשים התרגלנו כבר למספרים הגבוהים הללו, אבל זה ילך ויעלה לדעתי. אתה יודע, ואני חושב שהפעם תהיה לנו ממשלת ימין. אני, מוטי, אני לא מקל בחשיבות של הברית החזקה וארוכת שנים בין ישראל לארצות הברית, אבל אני לא יכול להבין הרבה גורמים, בעיקר מהצד השמאלי של המפה, שפשוט עשו ככה, נו, ביידן לא מתקשר לנתניהו, נו, ממש. מה קורה, למה, הנה, עכשיו הברית עם ארצות הברית נהרסת. כאילו אנשים, חס וחלילה, אני מקווה מאוד שהם לא חלק מהעם, רוצים בכישלון ישראל, בכדי להשליך את זה על כישלון ראש ממשלת ישראל, ובסופו של דבר אנחנו עם אחד, ריבונו של עולם, אל תשכחו את זה. אתם יודעים, אפשר לבקר עניינית את ראש הממשלה, יש גם על מה, בואו אני אגלה לכם סוד, באדם 13 שנים עומד בראשות ממשלת ישראל, אני מאמין שיש לא מעט דברים שאפשר לבקר אותו מימין ומשמאל, אבל בהצלחתו, זאת הצלחתנו. אם המנהיג של המעצמה הגדולה ביותר בעולם לא מתקשר, אז אתם שמחים על כך? אולי תדאגו. תדאגו על כך. מדויק לגמרי, לצערי, אתה צודק, וגם להזכיר לך בעסקה, באותה השלום עם איחוד האמירויות, גם אז ישר היו גורמים שניסו לחבל בעסקה הזו, לדבר עם איחוד האמירויות, לשאול אותם מה בדיוק הפרטים ולנסות לחבל בדבר הזה. שהוא בסוף הישג של המדינה שלנו, הישג נפלא שלא היה שנים ארוכות ושלום אמת, בלי חילופי שטחים, בלי ויתורים. אתה יודע, גם קטונתי מלבקר בטח גופי תקשורת מתחרים, אבל אני רואה ככה דיווחים פה ש רצים ברגעים האחרונים בעקבות ההודעה של ראש הממשלה, ואני לא יכול באמת להבין את כל ההקדמות האלה לאחר כחודש, אחר המתנה ארוכה. בסופו של דבר, אתם יודעים, משרד ראש הממשלה אומר שג'ו ביידן שוחח איתו על הקורונה, ושג'ו ביידן, נשיא ארצות הברית, בירך אותו על ההתמודדות שלו עם נגיף הקורונה. זה גם דברים שחשוב לדבר עליהם, אתם יודעים, כאילו. לדעתי, אגב, זה ישרת אותו בכל המובנים. גם אם נאמר וזה נכון, ויש איזשהו קרע, הרי בסוף זה יצטייר, הרי על מה הראש הממשלה נאבק מול האמריקנים? על עסקת הגרעין המסוכנת עם איראן. ואם עמדת ג'ו ביידן זה לחזור לעמדה של קודמו, הנשיא אובמה, אז אנחנו בבעיה, ומי שעמד יפה מאוד מול אובמה במשך 8 שנים, זה נתניהו, לכן גם ושהרמטכ"ל, הרמטכ"ל שהוא לא פוליטיקאי, עד שהוא כבר נושא נאום, אומר הסכם מסוכן לביטחון מדינת ישראל, אז מתחילים להביא ספקולציות, שהרמטכ"ל הזה הוא לא ימני, שהרמטכ"ל הזה הוא, סליחה, שהרמטכ"ל חלילה ימני, שהרמטכ"ל בא לשרת אינטרסים פוליטיים בתקופת בחירות. שומו שמיים, מסכים ראש הממשלה שלו, זה דבר שלא היה במחוזותינו. מוטי, אנחנו רגע לפני סיום, והזמן ככה רץ לנו מהר, אני יודע שיש לי עוד שניות ספורות, אבל חשוב לי לציין ולהזכיר בערב הזה, היום ערב וו אדר, בוו אדר לפני עשור בדיוק התרחש הטבח הנורא ביישוב איתמר, בו נרצחו 5 בני משפחת פוגל, השם ייקום דמם. 2 בני שטן נכנסו לתוך הבית ופשוט רצחו וטבחו את 5 בני המשפחה, האחד אחר השני. אחרי חודש כוחותינו לכדו אותם והכניסו אותם לבית הכלא, במקום להחזיר אותם למקום שהם נולדו בו, וזה הגיהנום. השם מקום דמם של משפחת פוגל, עשור מהטבח הנורא הזה שאנחנו לעולם, לעולם, לעולם לא נשכח אותם. יהי זכרם ברוך.
בנימה זו, לילה טוב ושקט, מוטי קסטן. תודה רבה לך ולכם הצופים שצפיתם בנו. לילה טוב ושקט.